בוקר טוב לכולם, בוקר טוב, יש פה הרבה ידידים, מיסטר סנדי פרוכר, וייס צ'רמן אוף נאסדאק, מיי דיר פרנד, תנק יו סו מאץ' פור קאמינג, רילי אפרישייט יו, יור ויזיט היר טו אונו אקדמי קולג', ידידיי, פרופסור יורם קול שאיננו היום מפאת המחלה, פרופסור משה בן חורין, אמנון נויבך, דן גלאי, אמיר ברנע, כל החברים היקרים, שלום לכם, בוקר טוב. אני שמח לדבר כאן היום, אני חושב שיש שם לאחת הבעיות הכואבות שלנו בבורסה, שם פרטי ושם משפחה. זה צירוף המילים, הבורסה מתייבשת. צירוף המילים האלה שרבים מאיתנו שומעים בחיי היום יום של שוק ההון, בעיניי הוא בלתי נסבל. אני אומר את זה כפרפרזה לאחד המשפטים של יצחק רבין ב-1992 על תרבות היה בסדר, כשהוא אמר שלאחת הבעיות הכואבות שלנו יש שם. יש שם פרטי ויש שם משפחה. זה צירוף המילים יהיה בסדר. וגם הוא אמר זה בלתי נסבל. וגם הוא מוסיף, מאחורי שתי המילים האלה חבוי בדרך כלל מה שלא בסדר. כך אמר רבין. המכנה המשותף ששני השמות האלה, שמות המשפחה והשמות הפרטיים, הוא שאי אפשר לשבת בחיבוק ידיים ולחשוב שיהיה בסדר. יש מה לעשות, ולכן אני חושב נדרשת פה יוזמה ותושייה של מה לא בסדר. מה לא בסדר? אז אחרי שנים שהבורסה הייתה מקור לגאווה ישראלי, שהתעשייה הישראלית קמה בעזרתה, שיזמים הצמיחו עסקים קטנים לעסקים חובקי עולם בזכות הבורסה, מדברים בה היום שרה. אומרים עליה שהיא מיושנת, אומרים עליה שהיא מתייבשת, ויש טוענים שהיא כבר לא נדרשת. זה הבונטון בבתי הקפה של קהילת שוק ההון. ככה שחים עורכי הדין לרואי החשבון, ורואי החשבון שחים לחתמים, והחתמים לאנליסטים, וכן הלאה וכן הלאה. הבורסה אינה מיובשת, אבל מאחורי שתי המילים האלה חבוי משהו שהוא לא בסדר. ואולי אם נחכה, נבקר, רק נקטר, נקווה, ולא נעשה, אולי בבורסה בסוף תתייבש, ושום דבר לא יהיה בסדר. אבל אני דווקא אופטימי. וחושב שהתהליכים שאנחנו מובילים ושעוד נוביל ישנו את המציאות. אני מאמין שהבורסה לא רק שלא סיימה את התפקיד שלה במשק הישראלי, אלא שזו רק שאלה של זמן עד שהיא תחזור להיות קטר הצמיחה של המשק. מודרנית יותר, יעילה יותר, מחוברת יותר, זולה יותר למסחר עבור המשקיעים. ומדוע? סיבה לכך פשוטה. הצורך של בעל עסק לצמוח ולהתפתח באמצעות גיוס מקורות הון מחוץ לעולם הבנקאי, ליהנות מנזילות וליהנות מתמחור טוב, היה ויהיה. זה לא ישתנה. והבורסה היא פתרון מצוין עבורו. ישנם אמנם מקורות אלטרנטיביים, אבל הבורסה היא מפתח לתחרות על מקורות ההון, להורדת מחירים, לתעסוקה ולצמיחה כלכלית. ואני רוצה להזכיר לכם, רבותיי, אלמלא הבורסה לא היו מגלים גז בישראל. ואלמלא הבורסה לא הייתה קמה טבע. ואלמלא הבורסה לא הייתה לנו בישראל תעשיית מזון מהמתקדמות בעולם. ולמרות זאת, בסקר שנערך על ידי הבורסה, עולה כי עשרות חברות של חברות שוקלות להימחק מהבורסה, בשל טענות כגון עודף ריכוזיות, חוק הריכוזיות, עליהום ציבורי, ומוניטין שלילי שחברות ציבוריות זוכות להם, חלקן בצדק ואולם חלקן הגדול יותר שלא בצדק. לכן אני חושב שהקרב היום הוא הקרב על הבית, קרב בלימה, במטרה לבלום חברות מלהימחק מהבורסה בתל אביב. זה קרב לפי דעתי של להיות או לחדול. הקרב של מחר הוא להפוך את הבורסה בישראל למרכז פיננסי לחברות בכלל, וחברות הייטק וחברות קטנות ובינוניות בפרט. ומכאן הצורך לפי דעתי ברבולוציה, לא באבולוציה. מכאן הצורך אני חושב להמציא מחדש את הבורסה. תארו לכם תסריט דמיוני הראשון, בו חברות כמו טבע, אופקו, נייס ופריגו בוחרות למחוק את מניותיהן מהמסחר בבורסה. כי נמאס להם.
מה יקרה לבורסה בתל אביב? האם זה באמת דמיוני אם חברות כאלה ואחרות תחשובנה שאין עתיד לשוק ההון בישראל ולבורסה? כפי שיש שמתבטאים. נדמה לי שאין צורך להכביר מילים לגבי האיום הגלום באפשרות הזאת לבורסה, לתעסוקה ולכלכלה הישראלית, אם לוקחים בחשבון שהן מעסיקות אלפי עובדים בישראל וששווי השוק של החברות הללו הוא כ-50% משווי השוק של הבורסה, של כלל החברות בבורסה. אם חברות אלה וחברות מסוגן יחליטו שנמאס להם, אנחנו צפויים בתרחישים מסוימים גם לפיתורים של אלפי עובדים, לאובדן צמיחה ולפגיעה ביציבות של המשק הישראלי. לעומת זאת, תראו לכם, כפי שאתם רואים פה בגרף, תראו לכם תרחיש שני, בו חברות כמו מובילאי, צ'ק פוינט, אמדוקס, וויקס, ווייז, גט, אאוטברין, טאבולה, מלאנוק, סייברארק ועוד, תפעלנה בישראל, תגייסנה הון בישראל ותרשומנה מניותיהן למסחר בבורסה בתל אביב. תארו לכם גם שיש פה איזה פלטפורמת מסחר נסדק תל אביב שמשמשת כאינקובטור לחברות ישראליות בבורסה בתל אביב עם אופק לגיוס הון בנסדק. הרי כולנו מבינים שתהיה לכך השפעה דרמטית על הכלכלה הישראלית, על התעסוקה, על הצמיחה הכלכלית ועל הבורסה ועל הפיכתה של הבורסה בישראל למרכז פיננסי בינלאומי לחברות הייטק. בשקף הזה, כמו שאתם רואים, אנחנו רואים מה היה קורה לשווי השוק של הבורסה לו החברות הללו, וזה רק ההתחלה, אפשר להמשיך ולתאר, וחברות פרטיות נוספות היו מצטרפות לבורסה בתל אביב. שווי השוק היה גדל כמעט ב-60%. במקום זאת, נמשכת המגמה של העשור האחרון של חברות טכנולוגיה שנעלמות מהנוף הישראלי. רק בשלוש שנים האחרונות, עשרות חברות טכנולוגיה ששווי השוק שלהם כמעט 30 מיליארד דולר גייסו בארצות הברית ולא בישראל. המגמה הזאת קיימת גם בחברות שפנו לישראל גם באפיקים אחרים, במיזוגים, ברכישות ובבורסות אחרות, בסכומים משמעותיים של עשרות מיליארדי דולרים נוספים. מבחינתי זה אחד הנושאים שמדירים שינה מעיניים. משום שיש צורך, אני חושב, להוביל לשינוי מהותי, ואני חושב שאסור לנו להשלים עם הטענה שאין עתיד לשוק ההון, אסור לנו להשלים עם הטענה שהבורסה מתייבשת, ואסור לנו גם להתייאש ממנה. אני חושב שלצד החובה הבסיסית שלנו לשמור ולהגן, החובה שלנו כרשות ניירות ערך, לשמור ולהגן על ציבור המשקיעים, חובה עלינו להסתכל על התמונה הרחבה יותר, תמונה של המשק הישראלי בכללותו, כי אנחנו לא חיים בוואקום. ואני חושב שאנחנו צריכים לעשות כל מה שביכולתנו כדי שהבורסה ושוק ההון הישראלי ימלאו תפקידם כקטר שמוביל אחריו קרונות הצמיחה ותעסוקה. וכדי למלא את התפקיד הזה, לא די באיזו התבוננות צרה של מה חסר ברגולציה. או להקים עוד ועדה. חייבים לבדוק באומץ ובמידה לא מבוטלת של ביקורת עצמית, האם הגזמנו, האם הלכנו רחוק מדי. אני רוצה להציג בפניכם כמה נתונים על המיתוסים בישראל. אחד המיתוסים הוא שמספר החברות הציבוריות שנמחקו בבורסה מאז משבר 2008 גדול יחסית לעולם. במציאות, רבותיי, זה לא נכון. בעשר השנים האחרונות מספר החברות הציבוריות בישראל ובורסות מרכזיות בעולם קטן בעשרות אחוזים, והמצב אף טוב ממדינות אחרות. לגבי ישראל, רק חלק קטן מהן בחר להימחק. צריך להפקיר את הנתונים האלה לפני שאנחנו מקימים ועדות. רוב החברות שנמחקו הגיעו לסוף דרכן הכלכלית או שהתמזגו או נמחקו בשל חוק הריכוזיות. במציאות, מספר החברות המקומיות הנסחרות למיליון נפש בבורסה בתל אביב גבוה יחסית לרוב המדינות בעולם. זה נובע מריבוי חברות קטנות בורסה. מספר החברות הקטנות בישראל, דרך אגב, הוא גדול יחסית. שני שליש מהחברות זה בשווי של פחות מ-300 מיליון שקל, שמהווים בערך 7% משווי השוק של כלל הבורסה. אבל אני רוצה גם להגיד שצריך להכיר בעוד עובדה. צריך להכיר במציאות של היום מספר החברות, ואני רוצה לתת לכם את הדוגמה בארצות הברית, מספר החברות הציבוריות בארצות הברית הצטמצם בכ-50% מאז שנת 1996, והוא נמוך מזה שהיה בשנת 1976. הסיבות העיקריות, וזו תופעה כלל עולמית,
למחיקת חברות, וזה עבודה שנעשתה בארצות הברית, פורסמה לפני כשנה. הסיבות העיקריות זה מיזוגים ורכישות, אי עמידה בדרישות הרישום, ולאו דווקא בשל עודף הרגולציה. אבל בצד כל אלה, לצערנו, המציאות היא, וגם זה צריך להכיר, שאין כמעט הנפקות חדשות בורסה בתל אביב. בניגוד לארצות הברית ובריטניה, בעיקר אין הנפקות של מניות. לכן אנחנו פועלים היום בכמה מישורים, כדי לשנות המציאות הזאת. בין השאר, אנחנו בונים תשתית ותנאים שיהיו אטרקטיביים למשקיעים. וכשאנחנו מדברים על הבעיה של מחיקת חברות, אי אפשר שלא לדבר על המיתוס שנבחי המסחר ירדו, ושהבורסה מתייבשת. במציאות זה לא מדויק, לא בדיוק נכון. נבחי המסחר בישראל גדלו בשנים האחרונות, כפי שאתם יכולים לראות, בשנה האחרונה זה ירד, בחודש האחרון זה ירד עוד יותר. אבל בפרספקטיבה של 10 שנים האחרונות, מחזורי המסחר בישראל ירדו פחות מאשר במדינות אחרות. ויחד עם זאת, ברור לכולנו, ושלא יהיה שום צל של ספק, המצב איננו מספיק טוב, ולא פחות חשוב מכך, אם לא נשנה את הדינמיקה השלילית כלפי הבורסה, המצב יכול דווקא להחמיר. ואני משוכנע שההקלות הרגולטוריות המשמעותיות שאושרו ממש לאחרונה, בחודשים האחרונים, חוק ההנפקות הראשונות, הקלות לחברות קטנות ובינוניות, חוק המו"פ ועוד, ביחד עם השינוי המבני בבורסה שהוא לא טכני, הוא דרמטי ואני אסביר מדוע, יכולים דווקא לעזור לשינוי הדינמיקה הלא חיובית ולמימוש הפוטנציאל. מיתוס נוסף הוא שהשקעה בנדלן השקעה עדיפה להשקעה בבורסה בתל אביב. במציאות זה גם לא נכון. אני מציין את זה כי נדלן זה היום בראש מעיינינו. ראשית התשואה על מדד תל אביב 25 הייתה גבוהה או לא פחות משוקי ההון המרכזיים, כמו מדד S&P 500, פוצי 100 וכן הלאה. שנית, בטווח הארוך אנחנו יכולים לראות שהתשואה על ההשקעה בבורסה גבוהה משמעותית על השקעה בנדלן. רק בעצם בחמש שנים האחרונות ההשקעה בנדלן הייתה עדיפה על ההשקעה במניות. אבל לגבי העתיד, אם לוקחים בחשבון את הממצאים האמפירים הללו, גם בארץ וגם בעולם, ביחד עם המהלכים החשובים שהאוצר מקדם, לצינון שוק הנדלן, אני חושב שההשקעה במניות תהיה עדיפה, תמשיך להיות עדיפה להשקעה בנדלן. אחת הסיבות לכך, שלא תולים בשינוי המבנה תקוות גדולות, בתקוות גדולות, זה המיתוס של עודף רגולציה. ובכן, הסיבות לכך רבות, אבל אני מוכרח לומר ביושר, גם כרגולטור, שאין עשן בלי אש. אתם יכולים לראות בשקף הזה שלאורך השנים, מאז המשבר הפיננסי בשנת 2008, התבצעו עוד ועוד החמרות ברגולציה. אייסוקס, ועדת מאזן, דוח חודק, תיקון 16, תיקון 17, תיקון 20, חוק הריכוזיות ועוד ועוד. ובעקבות המשבר, מטוטלת הרגולציה נעה אל הקצה, אולי הקצה הרחוק מדי, אולי רחוק מדי. ואנחנו, בניגוד למגמה הזאת, אנחנו נמצאים כעת בעיצומו של תהליך הבראה עמוק, שסיעו עוד לפנינו. בחלק הימני של הגרף, מאז שנת 2014 שונתה הגישה שלנו לחלוטין. השינוי הזה מתבטא בכמה אופנים. השינוי העמוק הראשון הוא, קודם כל, נטישת הגישה הישנה ששמה את כל החברות בסל אחד. תקשיב טוב. האיכותיות והפחות איכותיות. זו שגוזרת את הרגולציה מהמחנה המשותף הכי נמוך של החברות. הגישה החדשה שאנחנו מנהיגים, היא גישה לפי החברות שמכבדות החוקים הבסיסיים של שקיפות והגינות יענו מיותר גמישות ופחות סרבול רגולטורי. לעומתן, חברות שינצלו את ההגמשה לרעה, לגביהן ייקוב הדין את ההר. נמצא איתם את הדין, ואין זה משנה דרך אגב אם מדובר בשואלים או מי שנחשב לעריות בשוק ההון. השינוי השני הוא מעבר מתפיסה רגולטורית של one size fits all. לגישה מותאמת לגודל ולמאפיינים הייחודים של החברות. אין דינה של חברה קטנה כדינה של חברה גדולה. אין דינה של חברת הייטק כדינה של חברה תעשייתית. אין דינה של חברה צעירה בבורסה כדינה של חברה ותיקה. וברור, שיהיה לכם ברור, שככל שהרגולציה יותר מותאמת למאפיינים של הגופים המפוקחים,
אנחנו כרגולטור עושים לעצמנו חיים קשים מאוד. הרבה יותר פשוט וקל לקבוע כלל אחיד לכולם, כפי שנעשה עד היום. אבל הגישה החדשה הזאת מאפשרת לחברות ליהנות מרגולציה מאוזנת, מאוזנת, מדויקת יותר, ושאיננה דורשת, אנחנו מקווים להגיע לשם, תשומות מיותרות מעבר לנדרש, לצורך הבטחת האינטרס הציבורי, וזה תמיד עומד לנגד עינינו. שני המהפכים האלה בגישה שלנו, של רשות ניירות ערך, אינם בגדר תיאוריה או משאלת לב, אלה עובדות מוצקות בשטח, והעובדות מדברות בעד עצמן. מאז שנת 2014, ורוב הדברים שאני מדבר עליהם ממש בחודשים האחרונים, רשות ניירות ערך אישרה בכנסת למעלה מ-100 הקלות רגולטוריות לגופים המפוקחים, בעידוד של שר האוצר ובכללם, הקלות בהנפקות ראשונות בבורסה, הקלות לחברות מו"פ. הקלות בתשקיפים, הקלות בדוחות כספיים, הקלות בדוחות מיידיים, הקלות בסיום חובות דיווח, הקלות לחברות רישום כפול, הקלות לחברות נאמנות, הקלות לתעודות סל, הקלות ליועצי השקעות, מנהלי תיקים, הקלות באכיפה מנהלית ועוד ועוד ועוד. ואני אומר כאן באחריות, אין תוכנית הקלות או תוכנית שמסתכלת בגישה כוללת על כל שוק ההון, אצל אף גורם ממשלתי אחר. והחשוב הוא שלא מדובר בתוכנית עתידית, שצריך להמתין שנים כדי שהיא תבוצע, כי 90% מהתוכניות שלנו כבר בוצעו, יש לנו עוד כמה דברים לעשות. המסה הגדולה של ההקלות אושרה, 10% נותרים, אנחנו בכוונתנו להשלים ברבעון הרביעי של השנה. אבל זה לא מספיק. כדי להעצים את ההקלות הללו ולהפוך אותן לאפקטיביות, אני חושב שיש צורך דחוף, אני חושב שזה אחד הצרכים הכי חשובים שלנו, לשנות את הסנטימנט השלילי שיש לנו בשוק ההון לדינמיקה חיובית, פרו-צרכנית, פרו-יזמית, פרו-צמיחה, כדי שחברות תרצנה לפעול בישראל וכדי שמשקיעים ירצו להשקיע בחברות האלה, הללו. אנחנו, אני חושב, זקוקים להכרה, כולנו, במשק הישראלי, להכרה בחשיבות של היזמים למשק הכלכלי, לתעסוקה ולצמיחה. אנחנו זקוקים לדינמיקה חיובית של שוק ההון לבורסה שמשמעותה שינוי השיח שדיברתי עליו, של הפעילים בשוק ההון, של עורכי הדין, ושל רואי החשבון ושל כל היתר. אנחנו זקוקים לשינוי השיח הזה כדי למנוע את המצב האבסורדי של חברות טכנולוגיה ישראליות שנמכרות כסוכריות מוזלות בחול, זה ביטוי של סנדי, ומדינת ישראל מפסידה את התרומה שלהם לתעסוקה וצמיחה עתידית. וכדי למנוע את המצב האבסורדי של כסף של חוסכים ישראלים שמממנים פעילות עסקית בלונדון ובניו יורק ובאירופה, ולא פעילות עסקית של יזמים ישראלים. הגישה של הרשות, הגישה של הרשות אינה מבוססת על פתרון קסם אחד, וגם לא על פתרונות של זבנג וגמרנו. הגישה של הרשות היא מבוססת על איזו אסטרטגיה כוללת בכל התחומים, שהתכלית שלה היא אספקת חמצן מימוני משלב הגראז' ועד להנפקה של חברות קטנות, בינוניות, חברות גדולות וחברות גדולות מאוד. ולשם המחשה, נראות כאן בגרב, הרשות יזמה הקלות שתכלית שלהם פתרון ליזמים בכל השלבים. מהשלב הראשון של יזמים מאפולה או מדימונה או מתל אביב, שמבקשים לגייס כמה מאות אלפי דולרים באמצעות מימון המונים, שמאפשר לממן פעילותם באמצעות גיוס הון ממשקיעים רבים, פטור מחוק ניירות ערך, כדי לגרום לכך שעלויות הרגולציה יהיו מזריות. לשלב נוסף, כשהיזמים מאפולה גייסו עובדים וזקוקים להרחבת הפעילות על ידי גיוס כמה עשרות או מאות מיליוני שח באמצעות סל קליטה להנפקות חדשות, אפשרות לדווח באנגלית, אפשרות לדווח לפי ה-US GAAP, תמריצי מס והקלות משמעותיות לחברות קטנות ובינוניות כמו ויתור על ISOX, ויתור על דוחות רבעוניים, ועבור לשלב מתקדם עבור חברות גדולות יותר של הנפקה בבורסה דוגמת נסדק ושיתוף פעולה של הנסדק עם הבורסה בתל אביב. אני חושב שכל אלה ביחד עם שינוי מבני של הבורסה מאפשר הוספת שחקנים וגידול בתחרות. כל אלה ביחד,
לא כל אחד לחוד, כי אין פתרון קסם. יכולים אולי לתרום לשינוי המיוחל הזה כשמדובר, וכשמדובר על מה צפוי בבורסה, אחד המיתוסים הוא שלשינוי המבני בבורסה, כמו שאנחנו אומרים שוב ושוב, כמו שנאמר פה על ידי ירון, צפויה השפעה שולית, חסרת חשיבות. במציאות, רבותיי, אין לזה באמת בסיס אמפירי למיתוס הזה. עובדתית, כשמשווים את פוטנציאל היקפי המסחר בבורסות בתל אביב לאלה שבבורסות אחרות, ניתן לראות שפוטנציאל המסחר בבורסה בתל אביב רחוק ממיצוי. עובדה נוספת, לא היית מרוכז. עובדה נוספת היא שרוב הבורסות בעולם וכל הבורסות בשוקי ההון המערביים, חוץ מאחת או שתיים, וחוץ מהבורסות במדינות ערב ובסין, עברו תהליך של שינוי מבני. זו לא הפרטה דרך אגב, כי הבורסה היא כבר פרטית. זה נקרא תהליך של דימיטואליזיישן, והבורסות האלה דיווחו על שיפורים משמעותיים וחיוביים. אני משוכנע שהצעת החוק, שעם מצב מתקדם, עברה קריאה ראשונה ובקרוב יושלמו הדיונים בוועדת הכספים, איננה טכנית, היא מהפכה של ממש. בעבודה של ועדת בן חורים, בעבודה של חברת מקנזי שעשתה עבודה על כך, הצביעו על התרומה החשובה שהייתה לשינוי מבני בכל המדינות שעשו את השינוי מבני, וזה גרם להגדלת הפעילות בבורסה, להורדת עמלות למשקיע. בנוסף, בסקר שרשות ניירות ערך ביצעה, ותכף תשמעו סקירה עליו, לאחרונה בקרב 20 מדינות, גם שם תשמעו על יתרונות בתחום הטכנולוגיה, יעילות תפעולית, תחרותיות, נזילות, בשיתופי פעולה בינלאומיים וכן הלאה. התוצאות הללו נתמכו עוד בהרבה עבודות מחקר. עבודות מחקר, זה, אני אסיים את זה, אני לא הולך להישאר פה כל היום. אוקיי. אני חושב שהשינוי המבני בבורסה, וכך צריך לראות את זה, אינו לנדבך נוסף בפעילות של הרשות, שכוללת בסופו של דבר ליצור תנאים אטרקטיביים להנפקות חדשות בדרך של יצירת תשתית רגולטורית לחברות בכלל, לחברות טכנולוגיה בפרט וכן הלאה. אני חושב שזה צעד הכרחי וחשוב ביותר ליצור בורסה תחרותית ומודרנית שמעודדת תחרות ומאפשרת שיתופי פעולה עם בורסות אחרות בעולם. וכמה מילים, ממש בדקה האחרונה, כמה מילים לגבי שינוי המבני בבורסה. אני חושב שהעקרונות שהותוו בהצעת החוק, יש להם חשיבות כי, ובגלל הסיבות הבאות. הסיבה הראשונה, הפרדה בין בעלות לחברות. זה בעצם, כשמדברים על דימיטואליזיישן, זו בעצם המהות. תזכרו, שיש היום, יש בשוק בסופו של דבר שלושה מקורות הון עיקריים. יש את הבנקים, ויש את המשקיעים מוסדיים, ויש את הבורסה. היום הבנקים ומשקיעים מוסדיים הם אלה שמחזיקים את הבורסה. ולכן באופן טבעי, built in, יש איזה סוג של ניגודי עניינים. יש איזה סוג של נחות היום בבורסה. ולכן אנחנו חושבים שההפרדה הזאת, שתביא לחברי בורסה נוספים, שתבטל את ניגודי העניינים, משום שהבעלים לא יהיו אלה שנותנים את שירותי המסחר, ואלה שנותנים את שירותי המסחר לא יהיו הבעלים. זה ישנה לחלוטין את התמונה. זה יגרום לכך שהיקפי פעילות, היקפי הפעילות יגדלו משום שיבואו חברי בורסה. רבותיי, בישראל יש 22 חברי בורסה, של בערך של 17 גופים. זה אחד המספרים הכי קטנים, גם בבורסות שדומות לנו. יש מספרים שהם הרבה יותר גבוהים כשמדובר על חברי בורסה נוספים, וחברי בורסה נוספים הם אלה שמביאים את הפעילות, ואם הם יביאו פעילות, הם אלה שגם יגדילו את התחרות, ואני צופה הורדה בשיעור של כ-25% בעמלות. 25% רבותיי בעמלות זה ירידה של מאות מיליוני שח למשקיעים בשנה, ומיליארדי שח על פני שנים. הדבר הנוסף הוא שתבוטל הדומיננטיות של הבנקים ושל בתי השקעות בניהול הבנקים. זה בדיוק מה שיעודד את התחרות, זה מה שיכול להוריד מחירים, זה מה שיכול להביא לגיוון המכשירים המוצעים, ואם נסתכל היסטורית אנחנו נראה שהרבה פעמים מכשירים מסוימים לא התפתחו בגלל שהם היו בתחרות עם הבנקים ועם בתי ההשקעות.
הסוגיה הנוספת זה הופך ממלכר למוסד עם כוונת רווח, תחת פיקוח הדוק, פיקוח על עמלות, פיקוח על דיווידנדים, זה ממילא קיים, אנחנו נמשיך לעשות את זה. דבר לא פחות חשוב, ואני חושב שאנחנו רואים את זה בכל העולם, זה שיתופי פעולה אסטרטגיים עם בורסות בעולם ומשקיעים אסטרטגיים. הגברת, זה מה שיכול להביא לעוד נזילות, זה מה שיכול להביא את החברות המו"פ לישראל, זה מה שיכול להפוך את הבורסה למרכז פיננסי בינלאומי. ולסיום, אתם יודעים שבשנים האחרונות אנחנו ברשות ניירות ערך מובילים תהליך, כפי שהראיתי לכם, לשיקום הבורסה. אני חושב שהתהליך העמוק והיסודי שעשינו, כפי שהראיתי לכם כאן, בניסיון לבחון את השינויים הרגולטוריים הנדרשים בבורסה, בשוק ההון, אני חושב שהם עלו, הם חשובים מאוד, אבל הם עלו בפניי שלוש תובנות. התובנה הראשונה, שכבר אמרתי לכם, היא שאין פתרון קסם. ואנחנו חייבים לשנות את הסנטימנט השלילי, אנחנו חייבים רגולציה מאוזנת, אנחנו חייבים שוק הון נקי ואמון הציבור, אנחנו זקוקים לחברות שתגייס נאון בבורסה בתל אביב, שתהיינה קשורות בטבורן לישראל ושההום בייס שלהם יהיה בישראל. אנחנו זקוקים גם לתמיכה של הכנסת, של הממשלה, אנחנו זקוקים למשקיעים שמאמינים בשוק ההון. התובנה השנייה היא שכדי לעשות את השינוי הזה, אין מנוס מטיפול שורש מן המסד ועד התפחות. זה לא הולך בשיטת האינסטנט, זה לא הולך בשיטת הזבנג וגמרנו. והתובנה השלישית היא, וזה הדבר האחרון שאני אגיד היום, היא שהבורסה בתל אביב היא אי בודד, ואין מצב שהבורסה בתל אביב לבדה תשכון. בעידן הנוכחי, המפתח להצלחה של בורסות בעולם הם חיבורים. שיתופי פעולה עם בינן לבין עצמם. בורסות משתמשות בטכנולוגיה אחת של השנייה. בורסות יוצרות ממשקים משותפים לטובת גופים סוחרים. שיתופי פעולה אלה משפרים את יכולת התחרותיות בין הבורסה. הממשקים הטכנולוגיים מבטיחים נגישות גבוהה יותר למשקיעה, לכן בורסות שלא ישתפו פעולה בעתיד הנראה לעין, ספק אם תהיה להם זכות קיום. ואם נעשה את כל אלה, אני מאמין שנוכל להיות גשר פיננסי לעולם ולא אי בודד פיננסי. תודה לכם, שיהיה כנס מהנה. כל הדוברים עד עכשיו התייחסו לנושא של הצלחת רגולציה והקלות וצמצום הקרקעות. העובדה היא שהירידה החדה ביותר במחזורים הייתה אחרי שהעלו את המס על הבורסה. מה בעניין המס וההשפעה שלו? כי אף אחד לא מדבר על זה. אני חושב שסוגיית המס היא אחת הסוגיות. יש הרבה שתולים את יהבם על המס. דרך אגב, ההקלות שדיברנו לחברות טכנולוגיה הן כוללות גם הטבות מס. יש הטבות מס נוספות לחברות טכנולוגיה שהאוצר יוזם. יש מחשבות היום נוספות להקל בהטבות המס. צריך להסתכל על זה בנקודת מבט, זה לא נקודת מבט שלנו כרשות ניירות ערך, אבל זו סוגיה נוספת שאני חושב היא נדבך נוסף, כי גם זה עוד משהו שאני חושב יכול להועיל. צריך לפתור, יש סוג של אסימטריה צריך, בין נדלן למשל לבין שוק ההון שצריך לפתור אותו, אבל יש שתי דרכים לפתור אותו, או שאתה מלא את המס על הנדלן או שאתה מוריד מס על רווחי הון. צריך באחת משתי האפשרויות האלה כנראה ללכת, ואני חושב שחושבים על זה. לא שומעים את השאלה. שאל על זירות סוחר אחרות שמציעות מוצרים בשוק ויכולות להיות אולי חברי בורסה. נעשה סדר. בורסה וזירת סוחר זה משהו אחר. זירות הסוחר, החוק, אנחנו מתחילים לפקח עליהם ממש בימים אלה, הוא הגישו 21 זירות בקשה לרישיון, בסוף ספטמבר אנחנו נסיים את תהליך האישור, ואז אנחנו נתחיל לפקח עליהם באופן מעשי. מתוך ה-21 כבר ל-13 חברות אמרנו שלא ניתן רישיון, השאר יוכלו לפעול. מתוך האלה שלא אישרנו, 4 היו אופציות בינאריות, להם אמרנו שהם לא יוכלו, בכלל אי אפשר לסחור באופציות בינאריות, כי אנחנו רואים בהם הימור, ולא נתיר את המסחר. אבל יש הבדל
מאוד גדול. והשאלה הזאת, מבחינה הזאת, לפעמים מתבלבלים, שואלים את השאלה. יש הבדל בין בורסה לזירת סוחר. בורסה זה מקום שבו נותנים איזשהו זירה לאחד שרוצה לקנות, אחד שרוצה למכור. הבורסה היא לא צד לעסקה. היא רק מספק את זירת המסחר. זירות הסוחר הם צד לעסקה. זה ההבדל. ולכן הם בעולם אחר לחלוטין. בעולם של פיקוח אחר. המחשבה היא אחרת. הם לא שייכים לעולם של הבורסה. מי שרוצה להיות חבר בורסה, שיתכבד. יש כללים. הוא יכול להשתמש ברצפת המסחר של הבורסה ושיעשה את זה. זירות המסחר הולכות להיות מפוקחות. אנחנו נפקח עליהן. צריך לראות את זה. זה נעשה במקביל למסחר בבורסה. לפיקוח על הבורסה.